השרב הכבד הביא את המוני בית ישראל לחפש את המקום הטוב ביותר לצנן את חום הגוף, אל חופי הרחצה, שהיו מלאים מצפון הארץ ועד לדרומה. באווירה של יפו, עם הריח של הגלים והשמש והאוזו, אין יותר מושלם מזה. כבר בשעות הבוקר המוקדמות היו חופים שנרשמה בהם תפוסה מלאה, כמו חוף פלמחים וחוף בית ינאי שבשרון, והציבור התבקש שלא להגיע אליהם, ולמצוא לו מקומות אחרים להצטנן מהחום. יעלנו ובילינו, ואז עלינו לפה בסטף בשבת בבוקר, אחרי שאני עשיתי ארוחת שישי אצל גיסתי, אצל המשפחה שלה. היו מי שהגיעו כבר ביום שישי עם היוודה על השרב והחום הכבד לתפוס מקום קרוב ליד המים הצוננים. חם, חם. זהו, באנו קצת להצטנן במים, המים ממש קרים, אבל כיף. לפני המבחנים, תכף מתחיל תקופת מבחנים עוד פעם. מאיגוד ערים כנרת נמסר על 12,000 נופשים שהגיעו השבת אל חופי כנרת השקטים. אחר הצהריים החלה הרוח לנשב באגם הצפוני, משאבים של עד 65 קילומטר בשעה. מנהלי החופים והמצילים קראו לנופשים להיזהר מפני הסחפות לעומק האגם. אני מבקש עקב רוחות ערות להישמע להוראות המציל כדי להימנע מסחפות לעומק האגם. והיו גם האמיצים שלמרות טמפרטורת המים נכנסים לצנן את גופה מהחום הבלתי נסבל. המים כרגע ב-18-19 מעלות, למי שאוהב ים זאת לא מגבלה, הוא נכנס, מתרענן. התמונות האלו מגיעות מארצות הברית. שם מזג האוויר היכה בסופות רוח חזקות וטורנדו שהיכו בנברסקה וקנזס. נגרם הרס לרכוש והוכרז מצב חירום. Total in the path there were 966 buildings, we believe. We do not have a damage assessment on how many of those were damaged. לפי שעה אין דיווח על נפגעים בנפש. ובחזרה אלינו, השרב הכבד היום הזכיר לנו שהקיץ אוטוטו כבר כאן. מחר צפויה ירידה ניכרת בטמפרטורות, אבל בשלישי שוב שרב ואובך. ברביעי יום הזיכרון ובחמישי ביום העצמאות, צפוי מזג אוויר נוח.